ברוכים הבאים לעוד פרק בתוכנית מדברים תכלס על כסף, עסקים והתפתחות אישית. אני עמרי כהן והיום אני רוצה לגלות לכם איך לפתח ביטחון עצמי ולשפר הערכה עצמית בתרגיל אחד. כן, תרגיל אחד יכול לעזור לכם גם לפתח ביטחון עצמי וגם לשפר הערכה עצמית. הנה התרגיל הזה, הוא מורכב משלושה חלקים. הראשון הוא להתחייב, השני הוא לעמוד במילה שלכם והשלישי הוא להשיג את התוצאה. אז נכון, אולי זה לא נשמע לכם כמו תרגיל, יותר אולי כמו דרך חיים, אבל זה בדיוק המתכון המנצח לפתח ביטחון עצמי ולשפר את הערכה העצמית שלכם. למה? החלק הראשון שבו אתם מתחייבים ועומדים במילה שלכם עוזר לכם לפתח ביטחון עצמי. כי מה זה ביטחון? ביטחון הוא תחושת ודאות באשר לדבר מסוים. כשאתם אומרים משהו ואתם יודעים שאתם תעמדו בו, זה מפתח ביטחון בעצמכם. כי אתם יודעים שהמילה שלכם באמת שווה משהו. אני קורא לזה, אמרתי, עשיתי. זו הגישה. אם אני אומר משהו, אני עושה אותו, והיא מה? אין שאלות, אין תירוצים, אין צידוקים. שום דבר לא בא בחשבון. אם אמרתי, עשיתי. כי אני יודע שאם אמרתי משהו ולא עשיתי אותו, אני פוגע בביטחון העצמי שלי. כי בפעם הבאה שאני אגיד משהו, אני לא באמת אאמין שאני אעשה אותו. ואז אני אתחיל להגיד שאני סתם חרטטן שאומר דברים ולא באמת עומד מאחוריהם. האם זה משהו שאתם רוצים לחשוב על עצמכם? אם לא, כדאי שתשימו לב טוב טוב למה שיוצא לכם מהפה. כי אתם רוצים שכל מה שיוצא לכם מהפה באמת יהיה מגובה במעשים. אז החלק הראשון שבו אתם מתחייבים ועומדים במילה שלכם, עוזר לכם לפתח ביטחון עצמי. החלק השני שבו אתם עושים את הדברים כדי להשיג את התוצאה, עוזר לכם לפתח הערכה עצמית. כי הרי על מה בנויה הערכה עצמית? על כך שאתם אומרים משהו, פועלים ומשיגים אותו. על בסיס זה שאתם מפתחים את עצמכם, על בסיס זה שאתם עושים את מה שאמרתם, על בסיס זה שאתם משיגים את הדברים שאתם רוצים. ככל שאתם משיגים דברים גדולים יותר, טובים יותר, שאתם רוצים, אתם מעריכים את עצמכם יותר. הרי תחשבו על מה אתם מעריכים אנשים אחרים. על מי שהם, על הפעולות שהם עשו, על התוצאות שהם השיגו. וזה בדיוק מה שהתרגיל הזה נותן לכם להשיג. כשאתם תשיגו את התוצאה, אחרי שהתחייבתם לה ועמדתם במילה שלכם וכך פעלתם כדי להשיג אותה, אתם תשפרו את הערכה העצמית שלכם. וככל שהיא תהיה גבוהה יותר, כך אתם גם תוכלו להיות אנשים טובים יותר, לעשות דברים גדולים יותר ולהשיג תוצאות טובות יותר פי כמה מאלו שהשגתם עד היום. אז שימו לב, החל מהיום הזה ועד לסוף החיים שלכם, שבכל פעם שאתם מוציאים משהו מהפה, הוא אכן קורה, שהמילה שלכם היא הדבר החשוב ביותר בעולם עבורכם ושאתם לא מתכוונים לשבור אותה אף פעם. ועשו כל מה שצריך כדי להגדיל את הערכה העצמית שלכם ולהשיג דברים טובים אפילו יותר בפעם הבאה. כשאתם תעשו את התרגיל הזה, אתם תראו כמו קסם איך אתם מרגישים בטוחים יותר לגבי עצמכם ואיך רמת הערכה העצמית שלכם מרקיעה שחקים. אם אהבתם את הסרטון, אני מזמין אתכם ללחוץ לייק וגם ממש יעזור לי אם תשתפו אותו. אני גם מזמין אתכם ללחוץ כאן על התמונה שלי ולהירשם לערוץ. בכל יום אני מעלה סרטון חדש שיעזור לכם להפוך לגרסה הטובה ביותר של עצמכם. לאחר שתעשו זאת, לחצו כאן ועברו לסרטון הבא. אני מחכה לכם שם.